קדיש מפי יורם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה תחרותי והפליך מלכותי, ויצמח פורקני וקדש בשיחי, וחייכון ויביכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהיה שמי הרבה מבורך לעולם ולימי עלמיה, יתברך וישתבח, ויתבער ויתמורמם ויתנוסס, ויתהדר ויתהלל שמי קודשי ברכו. לעלה מן כל ברכתה ושירתה ותשרתך ונחמתה, לאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל עם ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל ואמרו אמן. דברים לזכרו של שי מפי האמא אורלי. שי שלי, אני עומדת כאן היום ילד אהוב שלי, ועדיין מחכה שפתאום תיכנס בדלת עם החיוך היפה שלך ותגיד, אמא, הכל בסדר, חזרתי, ושנהיה בבית ביחד ולא בבית העלמין. לא נתפס אצלי. עברו כבר 2 אבל הלב והראש שלי לא מבינים את הזמן. 2 ואני לא מאמינה שאתה לא חוזר הביתה. אני רק מסתכלת על הדלת ורוצה שתיכנס ואחבק אותך חזק חזק. כן, בקשה פשוטה ורגילה, להיות איתך, כמו כל אמא שרוצה את הילדים שלה לצידה. אני רוצה אותך בחזרה. מאותה דפיקה בדלת הפכנו ממשפחה רגילה ומאושרת למשפחה שכולה. לא מבינה שחלפה עוד שנה. אני עומדת כאן וכותבת לך. איך אמא כותבת מכתב הספד לבן שלה. השעון והזמן הם האויבים העיקריים שלי. הם מחדדים שכל שנייה אתה לא נמצא איתי. קשה לי לדבר עליך בלשון עבר, כי אצלי אתה חי כאן ועכשיו. וכששואלים אותי כמה ילדים יש לך, אני לא מתבלבלת ועונה מיד 2. למדתי הרבה דברים בחיי, אבל דבר אחד לא למדתי. לא למדתי לחיות בלעדיך. בכל יום אני רואה ושומעת אותך, את הצחוק המתגלגל שלך, את ההומור השנון שהקל על הכל, את האופטימיות שלך, שהופך רגע כבד לרגע נעים. יום יום אני מסתכלת על התמונות שלך אהובי, על החיוך הטוב שלך, כזה שמאיר את מי שעומד מולך. והעיניים שלך, העיניים האלה שרואות ומבינות אנשים ומצבים בשבריר שנייה, שגרמו להרבה אנשים להרגיש נינוחים לידך, כי ידעת לדבר עם כולם בגובה העיניים, מצעיר ועד מבוגר. תמיד היית האדם הזה שחושב על האחר, שמאוד מאוד אוהב לפנק, לחבק, להעניק, לתת, נתינה אחת גדולה. זו המשמעות של השם שלך, שי, מתנה, לתת מתנה. ואני כל כך רוצה לחבק אותך עד שזה כואב לי בגוף. אני זוכרת את היום ההוא, בדיוק שנה לפני נפילתך, כשהציבו אותך כחייל באחד מבתי העלמין ביום הזיכרון. כל ההורים שם מחכים לזכור את יקיריהם, והגיעה דמות פוליטית, והכעס עלה, רעש, בקבוקים עפו, ואחד הבקבוקים כמעט פגע בך.
וכשחזרת, סיפרת לי בשקט ובמבט רגוע. אמא, אמרת לי, אני לא כועס. זה לא משנה מי בא ומה הוא אומר. בסוף אנחנו באותו צד. יש אויב אחד שבא להרוג את כולנו. והיום, בימים הקשים האלה של המלחמה, המשפט הזה מזכיר לנו שוב את הדרך שלך איך להסתכל על העולם. איך אתה יודע לראות את המאחד ולא את המפריד, להבדיל בין עיקר לטפל ולהבין מה הכי חשוב בחיים. את שבילי הארץ שאהבת ועל הגנתה נפלת, הכרת פשוט דרך הרגליים. היית מטייל בטבע, בשבילים, ולומד להכיר פרחים, עצים ובעלי חיים. ככה חיית את חייך, מדבר פחות ועושה יותר. כי חפירות זה לא הקטע שלך. אופטימי, שנון, סקרן לעולם, אוהב מוזיקה, הופעות, שחמט, טיולים, ספורט, ובעיקר אוהב את המשפחה והחברים. היית מגיע הביתה, מחליף מהר בגדים ויוצא. כשהייתי שואלת, לאן אתה ממהר? ענית לי, מה זאת אומרת? אני ממהר לאחים שלי. ככה קראת לחברים שלך. כן, האחים שלי. היית בחבר שתמיד לצד חבריו, שמאפשר לכל אחד לשבת לידו, לשתף ולהרגיש ביטחון. היום החברים שלך, חיילים ומפקדים, ממשיכים לספר עליך, על המקצועיות שלך, המנהיגות שהפגנת והאחריות שלקחת, על הנתינה, ההבנה בשטח, על היכולת לחשוב כמה צעדים קדימה ולפתור בעיות, על היצירתיות והחשיבה מחוץ לקופסה. כי מי עוד כמוך היה רואה את התמונה כולה ומחשב אסטרטגיה כמו בשחמט. מי? יש אנשים שחיים שנים ארוכות ועדיין עוברים בעולם בלי להשאיר סימן. ואתה בזמן הקצר שהיית כאן השארת חותם בלב של כל כך הרבה אנשים. ואת זה אף אחד לא יוכל לקחת ממך. אנחנו נמשיך לספר עליך, להפיץ את הערכים שלך. העולם היה טוב יותר בזכותך, ועכשיו ריק בלעדיך. השמחה והאהבה שלך יכוונו אותנו הלאה, וידעו איזה בן, אח, חבר, לוחם היית ילד שלנו. גיבור ישראל. תודה לך ילד אהוב שלי. תודה שנתת לי 19.5 שנים של מתנה ואור. אוהבת ומתגעגעת אליך כל הזמן, אמא. כעת נצפה בדברים לזכרו מפי אחות שיר אשר נבצר ממנה להגיע לכאן. שנתיים. תות, אני באמת לא יודעת איך הגענו לרגע הזה. איך שנתיים העולם ממשיך להתקיים בלעדיך. איך הציפורים מצייצות, השקיעה יפה. האחד הולך לטיול, השני ללימודים או קבע בצבא. אבל אתה לעד ילד בן 19. ולי לא ברור איך העולם יכול להתקיים. איך הוא ממשיך להתקיים. בלי העיניים הכחולות הבורקות שלך, שמביעות אהבה ואכפתיות ללא מילים. בלי מריבות על האוטו בסופש, או סתם למצוא יחד, לשמוע מוזיקה, לשבת ולדבר על החיים. מבלי העצות שלך, הציניות שלך, מבלי לאכול ג'חנון בשבת ולראות אותך כל פעם אוכל קודם 2 ביצים ואז את הג'חנון בנפרד. מבלי לראות אותך מתהלך בבית או בקצה הרחוב בקפוצ'ון הכתום הזה שלך והבלנסטון, הידיים בכיסים ואוזניות. שנתיים שאתה לא פותח לי את הדלת בבוקר בחדר, ביום ראשון בבוקר ומפציר בי לקום כי אנחנו מאחרים בגללי לבסיס. שנתיים שמכונת הקפה שלך בבית דוממת, כי היא שלך וביקשת שלא ניגע, רק כי אתה יודע להכין. שנתיים שהחדר שלך עומד דומם, התקליטים שנהגת לשמוע,
החרישו קול. גם האקסבוקס והנינטנדו. בארון חולצות מקופלות עם טיקט, רק מחכות שתלבש אותן בסופש. הארגזים הכחולים שחזרו מהצבא עם הציוד שלך, צועקים את החוסר שלך. שנתיים אהוב שלי, אח שלי, שאתה חסר בהכל, לא רק בחג או בקידוש, בכל פרט קטן ביום. אם זה בשיר שאהבת, בקפה, בשמפו שלך במקלחת שלא נגמר לעד, בבגדים שלך שנשארו נקיים, בעצות, בהומור, בשיחות. אם זה בנוף שהיית אוהב, או משפט קבוע שהיית אומר, עיניים כמו ים אבל אף שובר גלים, ואז מה? אין רגע שאתה לא עולה לראש. אתה חסר בהכל, אבל נמצא בכל נשימה. יצאתי לטייל בדרום אמריקה תות, להגשים חלום. ויש פה הרבה חבר'ה בגילך, וזה צורם, וזה קשה המחשבה שאתה לא תוכל לעשות טיול כזה. שלנצח נשארת ילד בן 19. אני אשתף שלאחרונה חליתי כאן בפרו בסלמונלה, ברוך השם החלמתי, ונאלצתי להתאשפז. הושפזתי בחדר 404. אתה נהרגת ב4/4/24. הרגשתי שזה סימן שאתה איתי, שאתה שומר עליי, שאני אצא מזה, שאני אהיה בסדר, כמו ששמרת עליי בחייך, גם אם היית אחי הקטן, ככה גם במותך. לאורך הטיול פגשתי מספר פעמים במקריות באנשים שהכירו אותך. אנשים מהגדוד, אפילו אחד מהבקו"ם. הוא זכר במיוחד שבלטת בחיוך שלך ובכלילות וההומור, למרות הלחץ ביום של הבקו"ם. מי זוכר בכלל מישהו מהבקו"ם? אבל הוא ראה אותך בשומר מסך שלי, וסיפר שהוא מכיר אותך, והוא זוכר אותך. כל כך זכר אותך לטובה. תותי, אני רוצה להאמין שזה לא מקרי האנשים האלה שפגשתי. הם הגיעו בדיוק ברגעים בטיול שהיו רגעי קושי, רגעים שהיית חסר במיוחד, בדיוק כשרציתי לשלוח לך הודעה, בדיוק כשרציתי להרים אליך טלפון. התמיכה שלך כאח הייתה חסרה במיוחד. אתה חסר לי, יום יום, שעה שעה, אני כואבת שאתה לא כאן. כואב על מה שלא תספיק להיות, על מה שלא תספיק לחוות. כואב לי כי העולם הפסיד אותך, אהוב שלי, והוא אפילו לא יודע עד כמה. שנתיים שאני, אבא, אמא, החברים, מנסים ללמוד לצעוד לצד הכאב הזה, הכאב הנורא הזה. ועם זאת, אתה תמיד איתי ואיתנו בלב. דברים לזכרו מפי ירון, חבר. תודה. שי היקר, שנתיים שאתה חסר. שנתיים מאותו יום קשה מנשוא ששינה את חיינו, ועברו הרבה בשנתיים האלה. כמדינה וכאדם, כל איש בדרכו ניסה לפשפש בחיים האלו שלפעמים נראים כמו מסע ארוך וכבד, ומצד שני גם כל כך יפים. אני מתגעגע אליך שי, לשיחות, לאוזן הקשבת, לחברות ולציניות שלך. אני מרגיש עד כמה הטוב שלך ממשיך ללוות אותי כל יום. תודה על מה שאתה בשבילי, שסייעת לי לבחור נכון בצומת חשובה בחיים, כזו ששינתה את חיי ב-180 מעלות לטובה. בקלות יכולת לתת לזה לעבור לידך, אבל שהצטרחתי אותך, באת, הקשבת והייעצת לי מכל הלב. כחבר אמיתי ראית אותי ודאגת שיהיה לי טוב, מתוך טוב לבך ומתוך אהבת חינם. הגדלת ראש, היית ואותך מתנה ענקית לעולם. חכם, שמח
ואכפתי. שי, אתה יחיד ומיוחד, ותמיד אזכור אותך ככזה. המורשת שלך חיה. השפעת עליי המון לטובה, המון, ואני משתדל מדי יום להפוך את העולם למקום קצת טוב יותר, בדיוק כמו השקפת עולמך. אתה נותן לי כוח ללכת עם הלב. חלק ממך תמיד יהיה טבוע במי שאני היום, הודות לטוב לבך. תודה על הזכות להכיר אותך, תודה על הזכות לעמוד במעמד זה ולשבח אותך. באמת שהלב שלך זך. אני זוכר אותך כאדם טוב, גיבור עם לב ענק. תודה על מה שתרמת, כדי שכולנו נוכל לעמוד פה היום. גבורתך וצניעותך חקוקות בליבי לעד, ומלוות אותי בכאב ובגעגוע מאז נפילתך. אוהב שי, חברך ירון. לעילוי נשמתו של שי מיכאלי בן אורלי ויורם. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. תודה לך שי. שיר מפי יורם. לא הספקת. עוד לא התחלת באמת, רק נגעת בעולם. עוד לא הספקת להיות כל מה שהיה בך מוכן. עוד לא בנית מספיק חלומות. רק סימנת כיוון. עוד לא נתת את הכל, וכבר נגמר לך הזמן. לא הספקת, וזה מה שלא נותן מנוח. השנים שהיו מעט, כל העתיד שנגדע בכוח. מאז אני לא נוגע במשחק המלכים, כי רק מולך ישבתי, והיו לנו רגעים. והשולחן הירוק נשאר עומד לבד, כי רק אתה החזרת את הלב למשחק. ויש מאכלים בבית שכבר על השולחן לא עולים, כי הם היו שלך, ובלעדיך זה כבר לא טעים. במלחמות אין מנצחים, כולם בסוף מפסידים. לא הספקת, והעולם הפסיד יותר. גיבור שנפל בחטף, והעולם לא הספיק גם כן להכיר את כל מה שנקטף. כן הספקת להיות מצפן לאנשים, לתת להם כיוון, גם כשהיו הולכים לאיבוד בשבילים. ומה שהכי כואב במבט לאחור, עצוב לאחור, כמה הרבה עמדת לחוות, אבל לעולם בעצם לא תחזור. ולא הספקת לאהוב, לא הפסקת לאהוב את כולם, והספקת להדליק אור שלא יכבה לעולם. טקס הנחת הזרים. להנחת הזר הראשון אני מתכבד להזמין את נציג בית ספרו של שי, בית ספר בארי. אני מתכבד להזמין את נציג אגודת בית"ר ראשון לציון, טניס שולחן. הזר הבא, אני מתכבד להזמין את נציגות חברי המשפחה. לזר הבא אני מתכבד להזמין את נציגות חברת מרקטינג.
ולזרע האחרון אני מתכבד להזמין את נציגי תיכון נעמת. אמרתי לה, תודה, אני שומע. תודה. תודה. תודה.